את אותו הבוקר לא אשכח, כשתמנת רושך בתוך הקר, אור השמש על האוהל וראשי הלום שחר, כשלחשתי באוזנך את שמה. היי חמודה, קוטלר, טל. תקשיבי, רציתי לשאול אותך משהו לגבי האודישן של אסי צור לשטיסל, לתפקיד חי מנדל, לייבל, וואטאבר, כן. בכמה ימים צילום מדובר? להתאמן. ביי, מומי. נשיקות. תודה.